צמרמורת. בוקר שרבי, אחרי הלילה איתך אני נוסעת בכביש המקביל, בבוקר שרב דרומי, עוברת על פני השדה שבו כל הסחרור התחיל. המגע המחושמל של ידיך על חלקת שדיי מתעורר. הזיכרון מעביר בי צמרמורת אסטרוגן אל מתחת לחגורת הבטיחות, פתמותיים מזדקרות כשהמכונית מזדעזעת מהתפוצצות קסם שנפל בסדרות. אני מהדקת את ידיי על ההגה, אסור לסתות. אמא שלי זאת הייתה אשת כל יודעת כל, ובכלל אמא זה היה משהו מעל ומעבר, מה שאמא אמרה היה קדוש. אמא הזמינה אותנו למטבח ואמרה, בנות, אתם בטח מדברים בכיתה, מספרים לכם משהו על דבורים, על פרפרים, ואנחנו הבנות אדומות עם האף בתוך הספר. האדם הפולני, ובעיקר האישה, בנוי מאוד מוזר. זה היה ככה. היה לנו ראש וכתפיים. ומיד אחר כך הופיעו ברכיים ורגליים. וכל מה שהיה בין הצוואר והכתפיים, הברך והרגליים, היה מכוסה בכותונת לבנה, ולא היו מדברים על מה שיש שם. נכון, היו שתי פעולות שהיה חשוב שיעשו טוב, זה פיפי וקקה, אבל זה אין ברירה. אחר כך, כשתגדלו ותהיו גדולות כמו אמא, אז באיזושהי דרך ניסית, תתחתנו גם כמובן מאהבה גדולה, רצוי עם כנר, רופא, הכל באדם אחד, כנר, רופא ומשורר, והוא יהיה אדם מלא רוח. אותו לא יעניינו הדברים המגעילים שפה רמזו לכם כאילו יש גברים שמתעניינים בזה. לא, לא, לא. הבעל שלכם שיהיה לכם, הוא יכבד אתכם ואתם רק תקראו שירה. אמא אמרה, יש דברים שאותנו לא מעניינים. מה שצריך להיות קורה. הכי חשוב זה ללמוד טוב ולעסוק בדברים שהם טובים לאנושות. וכשגדלנו, כל אחת קיבלה כותונת לבנה מיוחדת, ואחרי זמן מה גם בעל אומלל מאוד, שהיה בלילות חולם על השכנה הרומניה, הפרועה, ששם היה תמיד שמח. יש גבול גם לסבל הפולני. היום שמרגיז אותי שכל אחד שהוא אפילו לא עבר על יד פולניה, הוא גם יהיה פולני. לקחו לי את הפולניה שלי, פתאום כולם נוסעים לקניות לפולניה. מה אתם נוסעים? זה לא שלכם. זה שלי פולניה, לא מרשה. ומכאן אני יוצאת מהארון בכל פעם כשאני מוציאה תמונה. לאנשים של המשפחה שלא זכו להינצל מהשואה, ואני כאילו הבאתי אותה בחזרה אל המקומות שבהם הם חיו. ואהבו, והיו להם תקוות, והתפתחו, וחיו את חייהם המלאים והיפים. זה אבא של ביתי, ופה חברה שלי דווקא. זאת אומרת, אני נהגתי לצייר גם משפחה וגם חברים, ולספר סיפורים עליהם. כל תמונה היה לה את הסיפור המיוחד שלה, והכל היה כמו על במה. זאת הייתה מהסדרה של הקרקס. כי מה זה החיים אם לא קרקס אחד גדול? זה הקונצרט שלי, כן. אני אוהבת זה גם עבודה של שכבות. כמה שיותר לעומק, לעומק, לעומק. ושוב, זה סוג של תמונות שאני בהתחלה, זה היה בשבילי קצת כמו בית הבראה. אבל יצא לי ממש. מה שמזכיר לי יום יום, שאני אשת האהבים הפרועה, הסוערת, הולכת וכמילה, הם מיני הכדורים שאני בולעת בוקר וערב,
כדי לתחזק את גוף נפש הגרוטאה הזאת המפוארת. את רוצה גם, מולי? את רוצה? כן, וואו. זה שותים, לא מרגישים איך, ואחר כך רק רוצים עוד. תטעמי. אני פולניה, וטוב שככה. כי אני מה שנשארתי לכזאת יהדות מפוארת שהייתה. זה מה שנשאר, אני. משבצת שמש היא דווקא את, בעצם תיאור פסטורלי של הסביבה שבה אני חיה. אבל על הפסטורליה יש לי מה להוסיף. הפינה השקטה היא בית הסוהר. הגינה החביבה היא חצר הנידונים. ואין לאן לברוח. כל החדרים דומים. It's showtime. Na pola czarny pas w ciemności nocy wśród sztormów.